שלום השרה מירב מיכאלי, שמעתי אותך אתמול קושרת בין חיילי צה"ל שמסתכנים בהקרבת חייהם לבין רוצח שפל שדקר למוות חף מפשע. אמרת שהאלימות של לוחמי גבעתי בחברון כלפי פעיל שמאל שהפריע להם במילוי תפקידם, קשורה בעינייך גם לרצח המזעזע שהתרחש על מעבר חצייה בחולון. החיילים שמגינים בין היתר גם עלייך דומים בעינייך לרוצח מתועב שגדה חיים של אדם ללא כל סיבה. ומי השם? כמובן, איתמר בן גביר, בצלאל סמוטריץ' ואבי מעוז. תגידי, מי מביניהם לא בממשלה הנוכחית? נכון, איתמר בן גביר, בצלאל סמוטריץ' ואבי מעוז. ומי כן בממשלה הנוכחית? נכון, מרב מיכאלי. אבל את לא לוקחת אחריות לעולם, אלא אם כן אל המיזמים במשרד התחבורה שעשו קודמייך בתפקיד. נועם היא מפלגה שכל כולה מבוססת על שנאה לדברייך, שנאה להומואים ולסביות שלא כמו ווליד טאה שאיתו אין לך שום בעיה, שנאה לערבים כי שנאה ליהודים זה לגיטימי על פי משנתך, הדרת נשים כי את הלוחמת הדגולה למען נשים יצאת מהמליאה כאשר הצביעו בעד הקמת ועדת חקירה בעניין סרסור הסוהרות. וזה עוד לפני שנכנסנו בכלל לסימני שאלה של סיפורי הטרדות מיניות שאופפות את המנהיג הרוחני שלה, של נועם. אומרת מי שיושבת בממשלה עם שר משפטים עטוף באין סוף סימני שאלה לגבי מעשיו המיניים. ככה משתלטים על ההגה של המדינה גורמים קיצוניים שמסכנים את ביטחון המדינה. אומרת את שיושבת תחת ראש ממשלה שמכר את האינטרסים הביטחוניים, הכלכליים והאנרגטיים של מדינת ישראל לחיזבאללה. כדי לעצור את האלימות הזו אנחנו חייבים חזון ואופק אחר. מה קרה? אנחנו חייבים, לא חייבים וחייבות, הכל בסדר מרב? אופק מדיני כמו זה של בני גן שמקים מדינה פלסטינית בשטחי C, מילת המפתח היא סובלנות, את מסיימת את דברייך. כמו זו שלך כלפי יהודים שומרי שבת, או כמו זו של אביגדור ליברמן מוביל המריצות? כמו זו של עופר כסיף? ממי אנחנו אמורים ללמוד סובלנות? את הכל את אומרת עם ארשת פנים של תמימות וחנות שמסתירות שקר וכוונת זדון של הסתה, כמו שרק את יודעת. עוד מעט, רט עוד קצת, תעשי את זה מספסלי האופוזיציה, שם מקומך. Thank you.